זהו אנס אל-שריף, אחד העיתונאים האמיצים ביותר בעזה, שהושתק ב-10 באוגוסט 2025. רציחתו מסמנת פרק טרגי בסכסוך הקטלני ביותר בעולם עבור כתבים. בעוד קו הרקיע של עזה מתפורר תחת הפצצה בלתי פוסקת, מתגלה הרס מסוג אחר. עיתונאים, העיניים היחידות שלנו מבפנים, נרדפים אחד-אחד. אמצעות מלחמה ומצור, כתבים פלסטינים כמו אנס מסכנים הכל כדי להראות לעולם מה קורה. אפודי העיתונות שלהם צריכים להגן עליהם. במקום זאת, הם הפכו למטרות. מאז אוקטובר 2023, יותר מ-242 עיתונאים נהרגו בעזה, יותר מכל סכסוך אחר בהיסטוריה המודרנית. מלחמה זו קטלנית יותר לעיתונאים כיום ממלחמת העולם השנייה, וייטנאם, אפגניסטן. חקירות חושפות דפוס חד משמעי. עובדי תקשורת הופכים למטרה מכוונת לאחר שתויגו כטרוריסטים. לעתים לפני כן הגיעו איומים ישירים או קמפיינים של השמצה פומביים. הזעם הבינלאומי גובר. האומות המאוחדות קוראות למתן דין וחשבון, ובית הדין הפלילי הבינלאומי פותחה בחקירות פשעי מלחמה. אך הצדק נותר חמקמק. פקידי ישראל הודו כי תקפו עיתונאים, לעתים קרובות ללא ראיות או השלכות. בעוד שהצדק מתערער, המסר ברור, האמת עצמה נמצאת על הכוונת. עם 242 עיתונאים שנהרגו ואף אחד לא נתבע, מי יעד לסבלה של עזה? השתקת העיתונות פירושה השתקת האמת. העולם לא יכול להסיט את מבטו.